תאפשרו לתלמידים לתעד בכל דרך. אתם התלמידים היוצאים, ואתם המורים המלווים וההורים המלווים, יוצאים בעקבות דבריו של יוסף, בנו של יעקב, כשהלך לחפש את אחיו ופגש איש בשדה ושאל אותו היכן הם, שאל אותו מה אתה רוצה, וענה לו את אחי אנוכי מבקש. המסע לפולין הינו חשוב ומשמעותי ביותר לתהליך החינוכי שלנו בבית הספר. שיר למעלות. אני גאה. 80 תלמידים בחרו לצאת למסע. זו המשלחת הגדולה ביותר עד כה. ילדי תשמור על עצמך מכל צרה, ברחוב העיר ובסמטה צרה. היזהר מן המושחת מן המופקר, ומן הלענה המצופה סוכר. היזהר ילדי מכל צורות הרשע, מדבש דביק בטעם של מרור, מאלימות ומזירות הפשע, משנאת חינם מפיגועי טרור. היזהר מים סוער ואויב שמסתער. חזרו הביתה בשלום, אנחנו נחכה לכם פה עם הרבה הפתעות. נסיעה טובה. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום ותצעידנו לשלום ותדריכנו לשלום ותשמחנו לשלום ותגענו למחוז חפצנו לחיים ושמחה ולשלום ותחזרנו לשלום ותצילנו מכף כל אויב ועורב וליסטים וחיות קרוב בדרך. ומן הרכב הדואר של הנצח בני, של הנצח בני, של הנצח בני, רק תשמר. היזהר מן הכללה הלא כתובה, היא שטח ההפקר בשם האהבה. על עצמך תשמור או ילד מאוהב, מהבטחות המצופות זהב. תיזהר מהמנית והפוצע, כי החיים תלויים על חוט השערה. גם אהובה עיתים תשלוף קוציה, אל תסדק אל מול מראה שבורה. היזהר מים סוער ואויב שמסתער, הישמר מקיר בוער ומן הרכב הדוהר של הנצח בני, של הנצח בני, של הנצח בני, רק תשמר. תרחק ילדי מהזומם והחוטא, מהקוצים ומן העשב השוטה, מהנקטף ומן וקח גרביים ומעיל בלילה קר, אל תיכנע כשתאבד גם פרח.
כשהאישה אשר תאהב אולי תברח. אל תלך באש ואל תלך בקרח, כי גם אתה ילדי בסוף תפרח. היזהר מים סוער ואויב שמסתער, ישמר מקיר בוער ומן הרכב הדוהר. שלנצח בני, שלנצח בני, שלנצח בני, רק תשמר. ונשאלות השאלות, האם היטלר הוא זה שבעל, אין לנו שום מסמך שמעיד על כך שהתכנסה. אל תימנע מלבכות כשעצוב, תנצל עד תום כל עוד אתה תמים. תלמד לוותר ואל תוותר על החיים, כי בחיים הכל עובר מטעויות למען וישתפר מה שכל כך. כאן התחנת רבלינקה, בקו שבין טלושץ לוורשה. מתחנת הרכבת, ורשאו אוסט. יוצאים ברכבת ונוסעים ישר. הנסיעה נמשכת לפעמים. הנה, מרון אוכל כרגיל. זו האמת שלך, לא לסלוח, זו לא חולשה, נצור אהבה בדרכך, ודע את כל הסובב אותך. ויתקדש מרבה, אמן. ועל מה דברך איכותה והמלך מלכותה ויכון מלכותה, להיותם חופשי בארצנו, ואל תיכנע לחולשות שבגוף. סע בעול בכתפיים איתנות, ותאמין ותאמין, רק תאמין שבחיים הכל עובר מטעויות למען וישתפר מה שכולך פנימי אומר. זו האמת
התקלחו, לא התרחצו, קינים בראשם, לא מוכנים בשום פנים ואופן להיכנס. Dear friends, welcome to our school. We are very glad to host you here. We hope that you are enjoying your stay in Poland and what you have already seen and still are going to explore will stay in your memory forever. We are happy to welcome you here again after a year, because you were here last year. To już trzeci raz, kiedy mamy przyjemność. My name is Shanit and I'm the head of this delegation. I'm a teacher son. לילה שמחה גדולה לילה שמחה גדולה הלילה הלילה שמחה גדולה לילה הלילה הלילה שמחה גדולה בבקשה תודה סליחה מה השעה? מה שלומך? The game is called Sunshine. It's all about ideas and אולי למדתי מזה משהו חשוב, כי בסוף כשזה נגמר יש סיבה לכל דבר. חושב שהזמן יכול לעבור, אבל בסוף כשזה נגמר יש סיבה לכל דבר. אור גדול הוא הכל ויותר כבר לא צריך לשאול. שבת שלום לכולם. להתחיל הכל מההתחלה, כמו לנשום בפעם הראשונה. אני כאן, אני לא מתבזבז יותר. ואם יכולתי רק לזכור